גיטין דף ל"ה אשרו מצו בעזרת השם והמשנה שבסוף הדף הקודם. מביאה כעת המשנה עוד שתי תקנות שתיקן רבון גמליאל בגט ואגב כן עוד תקנה שתיקן הלל לגבי שמיטה. אומרת המשנה אין אלמונו נפרס מנכסי עשרים את הכסובה שהיא באה לפרוע מהנכסים שהבעל השאיר אלו בשבועה. היא צריכה להישבע עדיין לא קיבלה מבעלה את כסובוסו אפילו לא חלק מכסובוסו כי חששו שהישמים לא יודעים מה קורה, אולי אבא שילם. ואחר כך, מה קרה? נמנעו מלהשביעו. בדורות הבאים נמנעו מלהשביע אותה, כמו שנראה בגימור את הסיבה לכך. אז באה יצאה מכך? שלא יכלה לקבל כסובה. איסקין רבון גמליאלה זוקין שתוכל לקבל כסובה על ידי שתהיינו דרס לישמים כל מה שירצו. הישמים יבחרו דבר שקשה לעמוד בזה. למשל, לאסור על עצמה כל מיני מזוינס, ואז היא תאמר כך. אם נהניתי בכתובתי, אז כוי נו מי נמזיינס עליי. ממילא וגוי וכסובוסו, כי אם היא כבר קיבלה את כסובוסו לפני זה, היא נאסרת בכל מוזן אז לא חוששים באמת שהיא קיבלה, כי אז לא תוכל לעמוד בנדו, והיא לא חשודה לעבוד על הנדר וכך היא תוכל לגבות את הכסובים. או תקונה, או אי חויס מן על הגט, נראה בגיבור מה, מה הכוונה, שתי דרכים, מפני תיקון אוילום. זה עולה על שתי התקנות. האדם חויסמין נראה בגימורה מה התיקון, וגם התקנה הראשונה שהוא תיקן שיוכלו להדיר את האלמונה ועל ידי כך להגבות לה את כסובוסו, זה תיקון אוי שיהיו נשים נישאות לבעלים אומר רש"י, ולא תדאגנה להפסיד כסובוסו. הם יאמרו מה יהיה? אני לא אקבל כסובה, אם הבעל ימות אני לא יוכל להישבע כי לא משביעים כיום אני אפסיד, לכן הוא תיקן שאפשר לגבות על ידי נדו. אומרת הגימורה, מה פתחה המשנה? אין אלמונה נפרס מנכסי עשרים אלא בשבועי. מה אירי אלמונה? למה רק אלמונה? אפילו כול אלמנאמה. כל בעל חוב שבא ליפרה מנכסי זה שמת, צריך להישבע דו קיימלון. אבו ליפורה מנכסי ישראל המין לא ייפורה אלא בשבועי. עונה הגימורי אלמונו יצטריך לי. צריך לפרט אותה במיוחד. סל כדאי תוך אמיניה משום חיניה. אומר רש"י שיהיה חן האנשים בעיני אנשים לנשא להם. שאנשים יסכימו להינשא. אז אולי כאילו רבונו גבו שיכולה לגבות כסובה בלי להישבע? קומה אשמאלון שלא יקילו. מה קרה אחר כך? נמנעו מלהשביעו. מה הייתה אימה? אי לימה משום דרב כהנא. דאמר רב כהנא ואמרה לו עומר רב יהוד אמר רב. מה יסה בעוד אומר חוד בשני בצוירס שהפקיד דינר זו אצל אלמונו? והיא ניחה טוי בכד של קמח. את הדינר, היא רביעה בתוך הקמח והיא שכחה מזה. אחר כך אבא פוסק בפס, היא לקחה את הקמח, עפתה מזה לחם, היא לא זכה שיש שם דינר. ואת הלחם ונוסנוס אל העוני. העוני אכל את הלחם ומצא את הדינר. ליומים בו בא לה דינר, והוא אמר לו, הוביל לי דינורי. אז היא אמרה, אני לא יודעת איפה זה נעלם, מה אני עם אם או מה אני פטורה? והיא אמרה בלשון של שבויה, בלשון של קללה על עצמה, אמרו לי. יהנה, שם המה עובד, דהיינו שהוא יועיל, שהוא יעשה את פעולתו, בערך עוד של אוי סו אישו. היא דיברה בלשון נסתר, התכוונה על עצמה, אם נאנסים מדינורך חוקלום אם נהניתי מהדינאר, יהיה כך וכך. הומרו, לא יאויו יום ממורתין עד שמאייס ערכו מבוניהו. וכששומו חכם מהדובר, הומרו, מה, מי שנשבע באמס כך, כי הרי לא התכוונה, שהיא לא, היא באמת לא ידעה איפה זה. הנשבע על שקר, על לחץ כמה וכמה. אז קודם כל, מה הייתה עם מי און שום? למה האמת היא נענשה? הרי באמת לא נהנתה מהדינאר? עונה הגימורי, דה אישתר של המדינה באמת כן נהנתה מהדינאר. כי הרי במקום של הדינאר הרוויחה קצת קמח. אם לא היה שם דינאר, הייתה צריכה לתת שם עוד קצת קמח. אז מה אמרנו? מה מי שנשבה באמס? זה הרי לא הון אמס, כמי שנשבע באמס. דהיינו הייתה שוגגת, כי היא באמת חשבה שהיא לא נהנתה. וטויספס אומרים שבאמת, במסכת שוו דורשים מהפסוק או אודום ושבו, פרט לאונוס, והיא הייתה אנוסו, כי היא באמת חשבה שהיא לא נהנתה. אומר טויסס בסוף דבריו דוכגה בפיקודן אבלה להיזור יויסר לשומרוי הייטב והייתה צריכה לחשוב שעלולה להגיע לידי שבועי. על כל פונים אז אם זה הטעם כיוון ששבועי מאוד חמורה לכן לא רצו להשביע על מונה אם משום אור מה יראי על מונו אפילו גרוש או נאמי. אישה שהתגרשה מבעלה גם היא גובה כסובה כשבעלה חי אז בדרך כלל היא גובה בלי שבועי אבל יש כמה מקרים שהיא כן צריכה להישבע למשל מקרה אחד שנראה לאלון אם היא פויגמס קסובוסו, דהיינו היא מודה שחלק מקסובוסו היא כבר קיבלה, אז היא צריכה להישבע שאת השאר היא עדיין לא קיבלה. ושם בגרושו, הלומו אמר רב זעיר המשמואל לא ישונו שלא משביעים אלא אלמונו, אבל גרושו משביעינו איסו. אם אתה אומר שחוששים שהיא תיכשל בשבוע שקר, מה ההבדל בין אלמונו וגרושו? עונה הגימור באמת החשש הוא שהיא תיכשל בשבוע שקר, רק אלמונו שיינה מגרושו דבעיה נוידקו תור חוק המדיאסמא, היא הרי טורחת עם היסויים מפרנסת אותם. אסיה לא הרויה תראה. באמת ייתכן שהיא לקחה קצת מנכסי בעלה, אבל היא הוראה יותר לעצמה זה לא פירעון כתובתה, זה פירעון סחר טרחה שהיא טורחת סביב הילדים שלו. ולכן היא באה והיא נשבעת שלא קיבלתי כלום, ובאמת זה שבוע שקר, לכן חששו להשביע אותה, כי אוי נש שבועה זה מאוד חמור. אבל להדיר אותה זה לא כל כך חמור, אומר תוספס, לעבור על נדר, לכן כן, שמחו להדיר אותה. זה הייתה את הכל הסרבן גמליאל. אומר oh, רבי יהודה מר הבירמיה ברבי, רב ושמואל דאמרי תרוויו, לא ישונו שאי אפשר להשביע על מונו, אלו בבזדין, אבל חוץ לבזדין, משביעינו נויסו? מסביר רש"י, בבזדין זה שבועי של תוירו, או תוספס אומרים, ודאי שכאן זה רק שבועי דרבונון. זה שבוע שחכם תקנו למי שבאה ליפור המניחס העשריםים, אבל משביעים את זה כאין של תוירו. דהיינו בנקיתס חיפץ היא צריכה להחזיק ספר התויר בידיה או תפילן, והיא נשבעת בשם השם או באחד מהכינויים, ולכן העונש מאוד חמור, השם כחוץ לבזן, זה נעשה כמו שבוע דה רבונון, רק בקיללס אורור לא מזכירים את השם ולא נוקטים דבר בידיים, אז העונש לא כל כך חמור אז אפשר להשביע אותה חוץ לבזן. בבקשה גימורי, איני, זה לא כך. והוריו, אתה אומר שרב ושמואל, שניהם אומרים כך, רב עצמו לא ימגבה כסובה להרמלסה. אולי המגבה בבזן שלו כתוב אל לאלמונה. למה? כי הרי נמנעו מלהשביעה. ועוד מעט נראה למה הוא לא יכל להדיר אותה כמו שרב גמליאל תיקן. אבל אם אתה אומר שרב עצמו אומר שאפשר להשביע חוץ לבזן, אז רב כן יכל להורות להשביע אותה חוץ לבזן, ואז להגבות לכסובה. כך שבאמת קשה על הנוסח שאמרנו שרב ושמואל דאמרי תרוויו. בסורי מס נוכה, ככה היה נוסח ששנו בישיבת סורי. בנהר דוהי מס נוכה, בישיבה שם אמרו אחרת. זה באמת מחלוקס. אומר רבי יהודה רמה שמואל, לא אישרנו שלא משביעים אותה אלא בבזדין. אבל חוץ לבזדין משביע נויסו, זה אומר שמואל. ורב אומר, אפילו חוץ לבזדין נמי אין משביע נויסו. רב לטעמי לשיטתו. דרב למגבקס ולארמלסה, כי גם חוץ לבזדין אי אפשר להשביע, גם זה חמור. אבל עכשיו שואל הגיבור מה שהזכרנו. ולייעדרו ולגווי, למה רב לא ישתמש בתקונס רבון גמליאל להדיר אותה כל מה שהיסוימים ידרשו ואז יוכל לגבות? עונה הגימור בשני דרה בשנים של הרב כי לנדרה. אומרה קלים היו נדרים ביניהם לעבור עליהם, אז לא סומכים על זה שהיא נודרת כי ייתכן שהיא באמת כן קיבלה כסובוסו, היא לא חוששת לעבור על נדרה. מספרת הגימורי, איהי הסוי לקמי דרבונה. הגיעה אלמונה אל לרבונה שרוצה שיגבו את כסובוסו. אומר לו, אמר לרבוני, שעה תלמידו של הרב, מה אהב לך? מה אני אעשה לך? אני לא יכול לעזור לך. דרב, לימא לא גבי כסוב אל ארמלסם. עומר עולה, לא, מי דעותי? למה לא גובים כסוב אל ארמלסם? אלו דיל מנקית נמיודי מכסובוסי. כי חוששים שמא כבר קיבלתי מבעלי את פירעון כתובתי, הכר חלק מזה. אני נשבעת חי השם צבוקויס, אם נאנס עם, עם מכסובוסי כלום, יקרה די וכך. אומר רב אונה, מוי דרב בקויפצס, אנחנו לא הולכים להשביע אותה, להכשיל אותה בשבוע שקר, אבל אם היא קפצה ונשבעה, הרי היא קימה את השבועי ממילא, היא יכולה לגבות, אז הוא יגבה את כסובוסו. עוד מעשה, היידה עשוי לקמי דרב בבר אבונה, בנו של רב אונה. גם הוא ביקש, היא ביקשה, לגבות כסובוסו. אומר לו, מה הבי לך? דרב לא ימאג בכסוב אל הארמלסה. ואבו מורי אבי לא ימאג בכסוב אל הארמלסה. אומר לה, אם כך, אב למזוייני. הרי הבעל מתחייב בכתובה שכל ימי ארמלוסי, כל השנים שתהיה אלמונו ותשבי בביתי, אז תקבלי מזונות מנכסיי. או שתגבי את הכסובה ואז תפסיק לקבלי מזונות. אז היא אומרת, אם אתה לא מגבל את כתובתי, אז לפחות שימשיכו לתת לי מזונות. אומר לא, מזויננה מלס לך, כך אמר לה רבה. דאומר רב יהודה אומר שמואל, הטויבאס כסובוסו בבזדין, אין לו מזוינס. כי הרי הוא כותב לה כל ימי מיגר המלוסיך, כל מה שאת אלמנה בשביל כבודו. אבל אם היא כבר חושבת להתחתן, היא קבעה לכבוד כסובה, אז היא כמפסידה המזוינס אפילו עוד לפני שהיא קיבלה את הכסובה בפועל. אז ככה גם כאן, מצד אחד טבעת את הכסובה, את, אז הריית שאת לא יושבת אלמונה לכבוד בעליך הקודם. אז מזוינס כבר אין לך. כסובה, אני לא יכול להגבות לך כי לא משביעים בזמן הזה. עומרו לי, הפכו לקורסים. היא כעסה על זה, והיא אמרה... שהיא קיללה את רב בר אבונה, שיהפך כורסתו, דהיינו, שתשפל גדולתו, מסביר רש"י. למה? היא טוענת כביתרי הבדלי. אתה עושה לי כמו שניים. מצד אחד אתה פוסק לי כמו רב, שאי אפשר להגבות, להגבות כסובה. אתה לא משתמש בשיטתו של שמואל להשביע אותי חוץ לבזן. מצד שני אתה פוסק כמו שמואל, ששמואל אומר שאני מפסידה מזוינס. חששו החכומים שהקללה באמת תבוא על רב בב אבונה, והוא ישפל מגדולתו. אז מה עשו כדי לקיים את דבריה? הופכו לקורסי, הפכו את כיסו, ותרצו, והעמידו את זה בחזרה. אז פעם אחת, כביכול, התקיימה הקללה. בכל זאת זה לא הועיל, ואפילו אוכי לא עיף רק מחול שאומר רש"י, לא ניצול מלבוא לידי חולי, רבי בר אבוני מחמד, קיללה את האלמנה. מביאה הגמרא עומר לרב יהודה, לרבי ירמיה בירועי. כשמגיעה לפניך אלמון ולגבות כסובי, תעשה אחד מהשניים. או אדרו בבזן, או תדיר אותה בבזן מדבר שקשה לעמוד בזה. או ואז בחוץ לבזן, כמו ששמואל לא ראה, שאפשר להשביע אותה מחוץ לבזן, כי השבוע לא כל כך אמורה. ולייסקולה וישמע הקול וליפול בודני ויפול באוזני הקול הזה. אומר רש"י, חפץ אני שישמע הקול באוזני שהוגבה כסובה של אלמונה בימי. דבי הנה כי רוצה אני כאיכה דעבדו במאייסל, לעשות בזה מעשה, כמו רבי שמואל, אומר רש"י להוציא מליבם של תלמידיו של רב כגון רב אונר ביזדינוי, שלא יגבו כסובה של אלמונה. מביאה הגימור הגופי הזכרנו לעיל עומר רבי זיר רומא שמואל לא ישונו שלא משביעים אלא על מונו כי יש חשש שמכיוון שהיא טורחת לספק את צרכי היסוימים אז היא מורה לעצמה התא שמותר לו לקחת אבל גרושו משביע נוי סוכה הרי לא טורחת עם הילדים ומילא אין חשש שאם היא לקחה מנכסי ביילו היא תשבר לאשר ככה כי אין לה רע סתו. אומרת הגימור גרושו דאדרלוי דווקא משביעים אותה? גרושה שהיא צריכה להישבע, באופן שהיא צריכה להישבע, לא מספיק שהיא תדאור ענוי מדבר שקשה לעמוד בזה כדי לגבות את הכסובי, היא חייבת להישבע? הרי ראינו לא כך, ושולחו מסום. שלחו מארץ ישראל לבובל. מה היה? האומר היה שהאישה מבובל הייתה. והלכה היא ובעלה לארץ ישראל. ושם בארץ ישראל הוא גירש אותה. והתאבק סובה. והנכסים שלו היו בבובל, אז כתבו לה פסק דין שיכולה ללכת לגבות מהנכסים שבבובל. אז שלחו מארצי זכו לבובל כזה נוסח. איך פלויניסה בס פלויני קבילס גיטה היא קיבלה גט מניו דאחר בר הידיה, כך קראו לו דמיסקר היה לו כינוי איה מורי. ונודרס ואוסרס פיירו שבוילם עלו, דלוי קבילס בקסובו סור מנכסי בלה אלו גלוף כרחוד מעיל אחד. בספר תהילי מרחוק, בספר איוי והוא ממשול ובממשולי ספר מישלי שהספרים האלה היו בלויים. ושמנו את כל מה שהיא כבר קיבלה בחמיש או מונה. והיא נדרה על עצמה שאם היא לקחה יותר מזה אז כל הפירות שבעולם נעשרים עליה. וכיוון שהיא פגמה את כסובו כסובוסו היא אמרה שחלק היא קיבלה, היית חווה שבואל. אז שלחו מש, משם לבובל, לכשטובו ליתכם שם בבובל אגבו אס השאר על מה רואים שגם גרושו מספיק נהדר? או אמר הבעיה שהיא אהוד גט יבוא מנהווה. היא הייתה יבומו, בעלה מת בלי ילדים. אז מה קורה? האח מייבם אותה, ולא נותנים לה כסובה. כי הרי הכסובה עוברת לבעל הבא, כשהבעל לבע הבא ימות או יגרש אותה, אז הוא ייתן לה כסובה. עכשיו הלך אחד האחים ונתן לה גט. גט ליבומו מדוי רייס זה כלום. בדרבו הם גזרו שברגע שנתנו לה גט, היא כבר פסולה לאיבום, וחייבים לחלוץ לה. אז כעת היא באה לגבות כסובה בנכסי בעלה הראשון. ושם היא גובה בתור אלמונה, אלמונה מספיק לנדר. וטויסס מקשים, אם כך, מה נזכר בפסק די שהיא קיבלה גט? צריך להיות כתוב גם שהיא קיבלה חליצה, לפני החליצה לא גובה. מתרשת הפרסיה עם כאב, למה יבוא מלא קובע כסובה עד שתאכלויץ? כיוון שייתכן שהיא, שהיא תתייבם, ואז לא מגיע לה כסובה. אבל כאן שבטוח שלא תתייבם כי כבר נפסלה על האחין, אז היא יכולה כבר לגבות את הכסובה גם לפני החליצה. ואפילו שביבומו לא שייך הטעם מהתקונש לרבון גמליאל, כי הרי אין לילדים לטרוח, בכל זאת לא חילקו בין אלמונה לאלמונה ולכן היא צריכה לנדור. אבל בגרוש או סתם, לא מועיל נדר, רק שבועי. מה למדנו? איסקין רבון גמליאל, הזוקין שתהי נוידרס וכולו. עומר אבונה לא ישונו שגובה על ידי נדר, אלא בשלוהים ניסס, בשעה שהיא באה לגבות את הכסוב, והיא עדיין לא התחתנה עם אדם אחר. אבל ניסס אין מדירי נויסו. אומרת הגימור למה לא? ניסס מי טיימא דמייפה לבעל. היא סומכת על כך, היא אוסרת על עצמה, אנוי מכל פרו שבוי לום אם קיבלתי. באמת היא קיבלה? מה היא עושה? הנדר יחל עליה כי היא קיבלה. היא הולכת הביתה, מספרת לבעלה ומפרלט נדרה. אם כך, אם זה החשש, כי כאילוי ניסס נאמי, לכי מין מינסבה. למה לא נחשוש שהיא נודרת באמת, אפילו שהיא קיבלה? והיא סומכת על כך שהיא תתחתן, ואז היא תספר לבעל, מאיפה לבעל? עונה הגימור אין הבעל, מאיפה לב� נדרים שהיא נדרה לפני הנישואים לאחר להפר כמו שראה שמביא לאלון, למדים בפסוק בייס אישו נודורו. שואלת הגימורה עדיין אם רבו נחושש לאפורי וניחו שדילמי עוז דו לגבי חוכם ושור לו, היא תלך לחוכם והוא יתר לה את הנדור. עונה הגימור כוסו והרצוריך לפרטס הנדור. אומר רש"י הנשאל לחכם על נדרו צריך לפרט איך נדר הנדר הזה. ואז שהיא באה לחוכם כמפרטק עמי שהסיבה שנדרה דלי עד עם נודרו, וכך נודרו אם נהניסי סי כלום, לא ישורו לו אף חוכם לא יתיר לה. כך אמר רבו נר, רב נחמן חולק, רב נחמן אמר אפילו ניסייס אפשר לסמוך על הנדר. תמיה הגימור הניסייס, ודאי מאיפה לבעל? עונה הגימור בו רבים. אומר רש"י נודרת בפני עשרה, והוא סובר שנדו שור דברה בימי לאפורי? ממילא, אז הבעל לא יוכל לאפר. מייסוי, למד בברייסיין, ניסס לבעל אחר גוי ווקסובוסו עם נודרו. מה אליו נודרו אשתה אחרי הנישואין היא נודרת ועכשיו היא גובה? קושייה על רבוני. אומר את הגימור אלוהי, דה נודרו מי קורא? ניסס, אז גוי ווקסובוסו עם נודרו לפני הנישואין. כי אם נודרו לפני הנישואין אין חשש שהבעל יפר כולה יכול להפר בקוידמים ואותה נברייס אחרת ניסס, אז נוידרס וגוי ווקסובוסו. עונה הגימור זה לא קושייה על רבוני כי תנוי. באמת נחלקו התנועים בדף מ"ה לאלון, דאי קלמן דומה נדר שודו ברבים, יש לו פורי. וממילא, אז אין את העצה להדיר ברבים. ולשיטתו, היא לא גובה, עם ניסיס, כיוון שבעלה מפר לה. וכי שיטת תענה זו סבר אבונה. מה שקשטה מאברייס יש עוד תענה, ואי קלמן דומה אין ליה פורי. ממילא, אז יש את העצה להדיר אותה בפני רבים, ולכן יכולה לגבות גם על ידי נדר. אי בוילו. הזכרנו ליל, כשבאים לכוכם להתיר את הנדר, צריך לפרט את הנדר. כך סבר רבוני. היבוי לו צורך לפרט את הנדר, אוי אינוי צורך. רב נחמן אמר, אינוי צורך. אף פופו אמר צורך, מה הסיבה? רב נחמן אמר, אינוי צורך, די עמרס צורך, זיבנין דגייז לדיבורי. אולי לא יפרש את כל פרטי הנדר, וכוכם מיידי שומם איפה, הוא מפר רק על דעת מה שהוא שמע, ואם הוא לא יפרט את כל הנדר, אז הוא יתיר לו רק מה שהוא שומע, או באמת ייכשל, וחלק מהנדר עדיין לא הופר לו. אף פעם אמר צריך, למה כן צריך לפרט את כל הסיבה ואת כל הנדר משום מרסא דאיסורי? שם על דבר איסור נדרה, כמו במקרה שלנו, היא לא תספר את כל מסביב למה היא נדרה מהפירות, תספר רק שהיא נדרה על עצמה, לאסור על עצמה משהו, והוא יתיר לה, לכן כן צריך לפרט. רביעי את נען אמרנו מי של מסכס בחיירויס. הנויס לנושים באווירי, וירא, כהן שנשא אישה שפסולה לו, למשל גרושו. פוסול מעבודת ביסא מקדוש עד שעידו רנדוי. שהוא ידור הנאה אסור לו לנות מהאישה וכך הוא יהיה חייב לגרש אותה. וטונה לא משנן בברייסה, נוידר, ועוד לפני שהוא מגרש, כיוון שהוא חייב לגרש כעת, והוא עבד, הוא עולה כבר לעבוד, אחר כך יו יוירד מהבוידה, הוא מגרש. ויהי אמרס לו צורך לפרט את הסנדר, אז איך מתירים לו בברייסה כבר ללכת לעבוד לפני שהוא גירש? ליה דיל מעוז לגבי חוכם, ושור אלי קרא, לא צריך לפרט את הסיבה, הוא אומר לו, הוא אומר לה חוכם, נדרתי מאשתי אשתיה והוא מתיר לו. אלא מה היה צריך לפרט? נדרתי כי אסורה עליי ואסורה עליי תעבודת, אז הוא לא יתיר לו. אז קושייה, שלא צריך לפרט. עונה גמור ברבים. וברגע שמדירים ברבים, אז החוכם לא יכול להתיר. הוא הגמור, הזכרנו שיש מחלואיקס בזה. או ניכלמן דאמר, נדר שולה אין לו של בעל ולא התורה של חוכם. יש לו אפורים, מהיקה למימה? עונה הגמור דה רבים. אומרים לו, אנו מדירים אותך על דעתנו. ומילא בלי הסכמתנו אתה לא יכול לטרד הנדר. דאמר עמי מר אילכסה, אפיל מאדומה הנדר שהוא דאבי ברבים בנוכחות רבים, יש לה אפורי, אבל אם הוא נדר על דאס רבים, אין לה אפורי. אבל הגמור מגבילה הזאת, ואנא מילא שאין לה אפורי לדבר הרשוס. אין צורך מצווה להתיר את הנדר שלו, אבל לדבר מצווה יש לה אפורי. מסבירים טויספסקי מסתומה ניחלו לרבים שהוא הדיר על דעתם, כשיתירו לו לצורך המצווה. מבעיה גימור מקור לכך, קראו מיקרא דארדקה, היה מלמד תינוקות דאדרי רווח על דאס רבים. הוא הדיר אותו שיותר לא יוכל ללמד לא תינוקות, דאבי פושה בינוקה, היה מכה אותם יותר מדי. אבל אחר כך, ואהדרי רביניה, רביניה התיר לו את הנדר והוא החזיר אותו להיות מלמד תינוקויס, דלא ישתקר דדאיק כבוסי, כי לא מצאו מלמד שדקדק כמוהו בלימוד. אז רואים שלצריך מצווה, אפילו שהדירו אותו על דאס רבים, אפשר להתיר את הנדר. עד כאן דף למדי.